אחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. אנחנו נמצאים כאן במאמר של הרבי אדמו"ר הריי"צ, באתי לגני, הכנה לי' שבט, ליום ההילולה של הרבי הקודם ויום העלייה לנשיאות של הרבי שבט מלך המשיח. כאשר אנחנו באות י"א, באותו חלק של המאמר הידוע באתי לגני, שהרבי אדמו"ר הריי"צ יעד אותו ללמוד בפורים. המאמר הוא בין 20 פרקים, מחולק לארבעה חלקים. חלק ראשון נועד ללימוד בי' שבט, חלק שני בי' ג' שבט, חלק שלישי בפורים, חלק רביעי בבית ניסן. ואחרי שהרבי ביאר את העניינים של השטות הקדושה, איך שזה נלמד מהמשכן, שהמשכן עשוי מעצי שיטים ועשוי מקרשים, קרש, דיבר על האותיות קוף ראשין, כאשר אותיות קוף וריש מצביעות על זיוף, השין אות אמת, הם לוקחים איתם את הטיפת אמת ויוצרים את השקר, ואנחנו צריכים להפוך את השטות הלאום הזה לשטות קדושה, לקחת את השקר של העולם, כל מיני הנחות, הסתכלויות של העולם, ולהפוך אותם לקדושה. מה שאנחנו רואים מתנהגיות אצל בני אדם, שענייני העולם נעשים אצלם בתוקף, נעשים אצלם באופן של קביעות, על זה אני לא אבטר, וכו' וכו'. אנחנו צריכים בדיוק להפוך את זה לכיוון שבקדושה, על זה אני לא אבטר, וכוונה כמובן על ההתגלות של הרבי שלי, את המלך המשיח. אז אנחנו בפורים תש"י, אות י"א בתוך המאמר. ולבאר בעומק יותר מה שישראל נקראים בשם צבאות הוויה, צבאות השם. העניין של שם צבקות בכלל לא מופיע בתורה, אלא מופיע רק בתנ"ך, בשירת חנה הוא מופיע לראשונה. הוא מופיע כן ככינוי לעם ישראל, או לניצוצות הקדושה שבני ישראל העלו ממצרים, ואז הוא מופיע בסמיכות, צבאות השם. שם צבקות הוא שם קדוש, אחד משבעה שמות שאינם נמחקים, שעשו למחוק אותם, והוא מאזן שמות שאינם נמחקים, ושם זה נתגלה על ידי הנביאים בתורה, נתגלה על ידי הנביאים. בתורה לא נזכר שם צבקות, ונזכר רק צבאות הוואי וקהל ישראל. צריך להבין מה זה המעלה, כלומר בשביל איזה מעלה ומדרגה נקראים ישראל בשם צבאות הוואי. לפני כן נזכיר בסיום הפרק הקודם, שבני ישראל נקראים צבאות השם, וצבא יש בו שלוש משמעויות. צבא מלשון צבא, צבא רגיל. צבא מלשון זמן מוגבל, כמו שאומר הפסוק, הלא צבא לאנוש עלי ארץ, יש זמן מוגבל, מוגבל לאדם עלי אדמות. והפירוש השלישי, ויכול לשמיים בארץ וכל צבאם, שם הכוונה היא לשון צביונם, שהבריאה נבראה בשיא השכלול והיופי בראשיתה. אחר מכן, על ידי מעשינו וכו' וכו', אבל בראשיתה כך היא נבראה. זה שלוש פירושים למילה צבא, ואז הוא שואל על שם איזה מעלה נקראים ישראל בשם צבאות הוויה. והתואר הזה ניתן לישראל ביציאתם ממצרים דווקא. אל בני ישראל הבאים מצרימה לא מופיע. אבל דווקא כאשר הם היו במצרים ויצאו ממצרים נקראים צבאות הוויה. אך העניין עוד הנה איתה במדרש רבה שמות פרק פרשה ג' שמי אתה מבקש לדע? לפי מעשי אני נקרא. כשרבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אמרו לי מה שמו, אז תגיד לי מה השם שלך, שאני יודע מה לומר להם. כוונה היא באיזה אופן אתה מתכוון להתגלות אליהם. אומר לו, שמי אתה מבקש לידע? לפי מעשי אני נקרא, אין לי שם אחד, ואתם להתגלויות שלי, כך אני נקרא, לפי מעשי. כשאני נלחם עם הרשעים, אני נקרא צבאות. כלומר, השם צבאות, יש בו את היסוד של צבא מלשון לחימה, ולכן כשהקדוש הוא נלחם עם רשעים, אז הוא נקרא צבאות, שם צבאות. אם כן, מובן זה שם צבאות הוא שם דה מלחמה. וכן איתה בשערי אורה לריאג, אחד המקובלים, גיקלטה. זה ריאג? זה שם שאחד המקובלים, ג'יקלטה, לא זוכר את השם הזה, זה בערך השם שלו. וכן איתה בשערי אורה, לשם צבאות הוא בנצח והוד. כל אחד מהשמות הוא מיועד לתואם לאחד משבע המידות. כפי שאנחנו רואים שם כל בחסד, שם אלוקים בגבורה. אז ככה שם צבקות הוא כנגד הספירות נצח והוד. ומשם נמשכים כל המלחמות שבעולם. כיוון שאלה הם ספירות של בחינת רגליים, בחינת ההשפעה שהיא יורד מטה מטה, הם לא בהדגשה של מוחין ושכל,
אלא בהדגשה של רגליים, הצבא הצועד על הרגליים מה שנקרא, ולכן כל המלחמות הן נמשכות מנצח ועוד. וצריך להבין מה שייכות כדי מלחמה לנצח ועוד, שיהיה משם נמשכים כל המלחמות שבעולם. מדוע דווקא עניין של נצח והוד הם הפועלים את עניין המלחמות? ניצחון יש בו שתי משמעויות. ניצחון לשון ההישג שיש בפעולה שניצחנו, ויש בזה גם את המשמעות של נצח. תכונת הנצח היא תכונה של עקשנות, וכיוון זה בקדושה, עקשנות זה קדושה. מה זה המילה התנצחות? התנצחות? התנצחות זה אימות. אוקיי. אימות שכל אחד מכניס את כל הכוח שלו, נגח איתו. תכונת הנצח היא מתעוררת כאשר יש לאדם הפרעות, ואז הוא מחליט, ואף על פי כן, אין, אני חייב לעשות את זה. יותר מזה, ההפרעה גורמת להתעוררות כזו של החלטה פנימית, אני חייב. זה בעצם עיקרה של תכונת הנצח, שהיא הגורמת להתעוררות של עומק עצם הנשמה, שהוא נכנס לעניין, על זה אני לא אוותר בשום פנים ואופן. רואים את זה באדמו"ר הזקן, זה בפרק כוח, למשל ההתנצחות. אז זה עניין של הנצח. נצח לא במובן כרגע נצח אין סוף של זמן, אלא נצח מלשון התנצחות. ובדרך כלל יש אנשים שמי שבולט אצלו תכונת הנצח, אז בדרך כלל הוא שקט, אבל כשאומרים לו לא, אז הוא בדרך כלל. כשמפריעים לו, כן, אז זה לא סתם עקשנות, יש עקשנות ש... קדושה. אבל זה, כן, זה גם עקשנות לקדושה כשאנחנו מדברים כאן, כי יש גם כן עקשנות בטומאה. העקשנות לפנות את גוש קטיף זאת הייתה עקשנות של תפח הדעת, בלי שכל. כל זווית שהיא היה אסור לעשות את זה. טיפשים במרכאות ולא במרכאות מודים על זה עכשיו. איפה היה היגיון הפשוט לפני כן? היה אסור לצאת בלי שיהיה לנו איזה הישגים. אפשר להגיד את המילה מפגרים, כיוון שזה גם מחמאה. אבל במילא, הנצח אז, אנחנו יוצאים משם בלי שום שכל. גם אם יהיה לנו הכי גרוע, אנחנו יוצאים משם. כל שכן וקל וחומר כצד יהודי צריך להתנצח עם היצר שלו על עניינים שבקדושה, יהיה מה שיהיה, אנחנו חייבים להביא את ההתגלות. יהיה מה שיהיה, חייבים להגיע לשיעור. יהיה מה שיהיה. שלום, שלום ואין שלום. או, וממשיכים. אז אם כן, עכשיו הוא אומר, התכונה הזאת של נצח, התכונה הזאת של המוכנות ללכת עד הסוף, והימה גם יהיה מה שנקרא עוד ניצחון כזה ועבדנו, משום שלא נשארו לו כמעט אוניות, לא נשארו לו כמעט חיילים, אבל הוא אומר עוד ניצחון כזה לא יהיה, לא משנה, הוא הולך עד הסוף, הוא יצטרך להשקיע בזה יותר הפסד, יותר נזקים יהיו לו ממה שאפילו יכול להיות שיהיה לו רווחים. אז זה כבר לא מלחמה מטעמי כדאיות. אבל אני צריך להתעקש על כל דבר או צריך להתעקש על דברים ש... זאת שקודם כל העניין להתעקש הוא דווקא בדברים שבקדושה. דברים אחרים, עד רבה, להיות מנה אלבים ואינם עולבים, להיות מטרן. תוזי מזלת. יש דברים שאתה רואה כמו בבית עם האישה, שלא על כל דבר קטן צריך לשלום בית. עד רבה, בעניין של שלום בית, לוותר. אבל כשמדובר על עניין שהוא יש לו השלכות, חל שלום להפך. עשיית רצון השם יתברך, בין אם זה אדם לעצמו, בין אם זה אצל אחרים, אז צריך לפעול. אז אצל עצמו הוא יכול, אצל אחרים הוא גם כן צריך לדרוש, צריך להביע את עד כמה שעניין הזה חמור, לא לוותר, פחות מדין מחאה. גם במחאה יש בזה את היסוד של, כן, אני מוחה, אני מוחה. והנה עניין הניצחון שייך בגדול דווקא. למישהו שפל, הכוונה גדול, לא הכוונה רק גדול בגיל, הכוונה שהוא גדול במעמד, גדול בסמכות. מישהו שפל בערך בעיני עצמו, הוא אדם שפל, הוא לא, אין לו תדמית עצמית אפילו. הנה אם יאמר אדם כנגדו, מישהו יגיד הפוך ממה שהוא אומר, אז הוא לא הייתה בסדר. הוא רגיל הוא דחוי, לא ינצח. אולי יכול לענות הזאת, הוא יענה לו בחוצפה וילך. ודווקא מישהו גדול, הרי יש בו מידת הניצחון.
השיר אומר, אדם כנגדו, הוא יעשה דבר שאינו כרצונו, ינצח כנגדו. והפרוש יתנצח איתו, להוציא לאור את הצדק שלו. אני כן צודק, אני צודק. הוציא כאוץ איתו. וולדר, שאמור עזר, נוסח אותי, מה, הכל תמיד חכם שאינו מוקם, ונותר כנחש, אינו תמיד חכם. אנחנו רואים את זה, את העניין הזה, עיקר מידת הניצחון, זה אצל מלאכים, מלך. מלך רואה שישנה חזית, זורג עוד דיוויזיה לקרב. רואה שהדיוויזיה הלכה, עוד דיוויזיה לקרב. בן אדם נורמלי, מה בואי נתן, אתה נורמלי, אתה משוגע, אתה נורמלי, אתה נורמלי, אתה נורמלי, עוד אחד לקרב. אז בעצם כל ההוצאות. אני לא אפסיד. גם אם הוא יפסיד, גם אם הוא יפסיד. יפה. עכשיו זה תלוי. אם באמת הרעיון המרכזי שכל המלחמה הזאת היה שטויות, אז באמת רחמנות על חיילים ועליו על כולם. אבל אם העניין היה אמיתי, אין חשבונות. ואת זה יכול את היכולת הנפשית הזאת לעכל שהולכים, כי דיוויזיה, אתה שולח אותה לאש. מה זה דיוויזיה? דיוויזיה זה כמות של אנשים. גדולות זה כמות של חיילים. כמות גדולה. ואתה שולח אותם לקרב ככה. אדם בעל תכונת נצח. אדם רגיל אומר, עזוב, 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 עזוב. מחתכי לא להיכנס לזה, הוא לא רוצה לקחת את האחריות עליהם. בדיוק. אבל עם הקרבינה זה בעלה, אסור לך לחלל. אם אתה מחזיר, אתה הולך כולה מוכן. לא רק הצבא. אסור מה? לחמאס או לחיזבאללה, אם אתה מחזיר, אתה הולך מפה. בדיוק, אסור להפסיד. אסור להפסיד. אסור, צריך ללכת עד החייל האחרון שלהם. כן. עד החייל האחרון שלהם. נראיתי איפשהו או בשיחות קודש מקום, שרבי כותב שמלחמה להילחם בצבא זה מלחמת מצווה, רבי כותב. אתה מלחמת רשות. אתה מגן על יהודים. הלאה. הוא על דרשם רזל, כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחה, שאינו תלמיד חכם. נראה קצת מוזר. תלו בתורה לא תקום ולא תיטור, ופתאום אתה אומר שהוא צריך לנקור. אומר, תרגעו. ראש רשי נוקם נקמתו ונותר איבה בליבו כנחש. העניין הדיוק נחש דווקא המבואר שם, ביקשה בגמרא, ואקטיב לא תקום ולא תתור. כל מקום הרי שיותר תלמיד חכם להיות נוקם ונותר. אמנם, הנתינה הנקימה והנתירה שמותרת לתלמיד חכם, עוד יותר שמחויב בה, אינו חל שלום הנקימה והנתירה אמורה בתורה שזה אסור. כלומר אבל שם הוא בממון הוא דכתיב. היינו עוד הנקימה והנתירה המותרת המחויבת לתלמיד חכם אינה בשביל ממון. לא מדובר שהוא עושה את זה בשביל כבוד עצמי, או בשביל איזו טובת הנאה, מה המדבר שזה עושה יותר. או הבא על ידי ממון, קודם כל מראה זה נתינה נקימה ונתירה, אלא שיש שניים בדבר שיהיה תלמיד חכם דווקא, קודם כל צריך להיות אדם שהוא בביטול מוחלט. מה זה תלמיד חכם? הוא גאון עולם, והוא כל כולו תלמיד. מכיר אדם כזה? מכיר אדם כזה? רק משה רבנו. או כמובן, הרבי של תלמיד. שהוא כל כולו תלמיד. הרבי של תלמיד המשיח מעולם לא מדבר על עצמו. כל הרבי הקודם. כבוד השד מורה וחם יד מורה. הברכות, זה ברכותיו של כבוד השד מורה וחם יד מורה. הייתי בציון, אמרתי ככה וככה. ככה אומר הרבי של תלמיד המשיח. אז קיר על הציון. הייתי בציון, אמר לי הרבי, אמר לי, הרבי אמר לי ככה וככה. הרבי חזר מהציון, היה אומר לאנשים, הרבי אמר לי ככה וככה. כל העניינים זה ספירת המלכות בהתגלותה. ספירת המלכות לית למגרם הכלום, זה הרבי של תלמיד. אז לכן הרבי, זה מה שכתוב, תלמיד חכם, הכוונה לא אחד שקצת למד, פתח ספר ולמד. זה לא הגדרה של תלמיד חכם. תלמיד חכם זה שבראש ובראשונה הוא תלמיד. אחר כך הוא חכם. לעולם תלמיד. לעולם התלמיד, זה כל המציאות שלו. כן. משה קיבל תורה מסיני. הרב כותב שאני למדתי מתלמידי יותר מכולם. בדיוק. פרקי אבות, משה קיבל תורה מסיני. מה סיני? סיני זה הר. הר לימד אותו? הר לימד אותו. הר לימד אותו. אבל בורא בדבר. לא, ההר לימד אותו. הר לימד אותו להיות ענב. ולמה הקדוש הוא בחר בהר סיני לתת עליו את התורה? למה? זה ההר הכי נמוך. בסיני? כל האזור. ההר הכי נמוך. שירו. מה שירו? שירו זה הפוך, זה גבוה. שלא ירו. לא. מה ש... לא, אבל שירו יורד. זה ההר, אבל הכי נמוך.
זה כל המעלה שלו, שהוא נמוך. גם ריחם על משה רבנו, היה לו לעלות את כל ההר. לא, במה לא עלה איזה עם ענן. אז... עם ענן? עדיין, עם עננית. אז אם כן, התלמיד חכם בראש ובראשונה, כדי שבכלל יהיה מה לדבר שהוא מותר לנקום ולנטור, אז הוא צריך להיות תלמיד חכם, בביטול מוחלט. חוכמה זה ביטול, והוא תלמיד של חוכמה, אז תאר לעצמך איזה ביטול צריך להיות. ותלמיד חכם הוא שמקבל מן החוכמה, והוא תפל אליה, והיינו כל עשיותיו ועניינו הוא בשביל החוכמה, שזהו בכללות עניין הניצחון. אדם כזה, מה הכוונה שצריך להיות נוקם ונותר? לא מוותר עניינית, כיוון שהוא רואה שעומדים חז ושלא עומדים סור שטחים. הוא יודע שזה דבר שהוא אסור, הוא יכול להביא לסכן את הנפשות. אז הוא לא מוותר, אז אמרו לו, אבל אנחנו נסגור לך את התקציבים. הוא אומר, אני יודע שהם יסגרו את התקציבים, ולא יעזור שום דבר, אני אמשיך לדבר על מי יהודי ועל איסור מסירת שטחים. והנושא הזה הרבי לא מוותר. אני ראיתי מכתב שהרבי כותב למי שלא מזכיר את שמו. הרבי אומר, אפילו במקום של פיקוח נפש, כתוב, על שלושה דברים אדם אסור לעבור, על עבודה זרה, גילויות שפיכות דמים. הרבי כותב מכתב משום, מגן אברהם בשבת, והרבי אומר לו, גם אם אתה נותן את האישור לזה, לא צריך בלי כלל לשון, אומר, אתה צריך גם להסביר הלכתית למה נותן אישור למי שנותן אישור. הרבי שם יורד שם על הבן אדם. כן, שזהו כללות עניין ניצחון, והניצחון הוא בגדול דבר, האי ויתור, לכל מי שגדול יותר, מידת הניצחון ביותר אצלו, לכן המלך שהוא גדול מכל עם. מצד המהות שלו, כי מלך זה מקבל השפעות אלוקיות מיוחדות, קודם כל מכתחילה הוא אדם מיוחד, בפרט שלאחר מכן הוא מקבל את ההשפעות המיוחדות, הוא מנוסה מכל העם, הפער בין כל העם אל המלך הוא פער באין ערוך. הגדול שבגדולים שבעם והקטן שבקטנים שבעם הם היינו אח. הוא יכול להיות יום אחד שר המשקים. שר המשקים זה השר הכי הכי חשוב במצרים, כי כל היום רק שותים. אז במילא השר הכי הכי חשוב במצרים, שנייה אחרי זה הוא בבית הסוהר, עם נער עברי, שאצלהם זה נער עברי, זה הדרגה הכי נמוכה שהיה בכלא. שניהם אותו דבר. משום שהמלך הוא מנוסה מעל כל העם, זה התנשאות שהיא בעין ארוך, זה מה שהיה קשה לכוח להקל. כוח לא הבין, הוא אומר מדוע תתנסו, כי כל העדה כולם גדושים. איך פתאום משה רבנו נהיה מלך? משה רבנו הוא מלך. מה זה העניין הזה שאתה למעלה מאיתנו? קשה לו להקל את זה. אנחנו כולנו נשמות האצילות. מה יכול להיות שיש לך יותר בעין ארוך אצלנו? לא הבין שרבי זה בעין ארוך. בכללות, מלך מנוסה מעל כל העם, ולכן גם כשמלך פונה לרוב כבוד, לרב, זה רק בינו לבין עצמו. כשהוא לפני העם, הוא קורא לו ככה, גשנה. כן. אבל גם דוד המלך, מה נתן לו להיות מלך? למה הוא בחר בו? למה יש לו אחים יותר צדיקים? יכול להיות שיותר צדיקים, כן. לא חבדניקים. חבדניקים זה רק דוד המלך, דוד וגמר חבד. כן. וכל מי שגדול יותר מדעת הניצחון הוא באצלו ביותר אצלו, לכן המלך שגדול מכל העם, וזהו מעלת המלך שהוא בכיר העם וגדול מהם, כמו שכתוב גבי שאול, ואין איש מבני ישראל טוב ממנו משכמו ומעלה גבוה מכל העם. לא גבוה באיזה עוד כמה סנטימטרים, הכוונה היא גבוה בדרגה שהדרגות התחתונות האחוריות אצלו שהם הם למעלה מכל ראשי העם, אז הראש שלו בין ארוך, לכן שאול בן שנה, שאול במלכו. בן שנה במלכו. וכמו שתינוק אין לו חטא, ככה שאול היה בלי חטא, המציאות מאוד מעניינת. לכן הנה בו שייך, במלך שייך בו עניין הניצחון יותר לגלות רצונו וחפצו להוציא ניצחונו מן הכוח אל הפועל ובדווקא. זו גם כן סיבת עניין המלחמה להוציא הניצחון. והנה במלחמה יש בית עניינים, שני סוגי מלחמות. אחד לשלול שלל ולבוס בל, גם בעם ישראל כאשר באו סנהדרין ואמרו לדוד המלך, עמך ישראל צריכים פרנסה, אמר לכו תפרנסו זה מזה, אמרו לו אין הבו מתמלא מחולייתו וכו'. ואז אמר טוב לכו פשטו בגדוד, אז קדימה, יש פלישתים, יש ערים סמוכות, יש מדינות סמוכות, יש מים קיימים. וזה סוג אחד של מלחמות, שמלכות יוצאת להילחם כדי להציג את עצמה רכוש יותר, אדם חוסן. אז
הוא הלך ולקח את פרי, לשמור על הרצה, לקח את פרי. יש שם דלק, יש שם כל מיני דברים טובים. והבית, עניין המלחמה הוא לא להילחם על הישגים כלכליים או אפילו שטח. אלא זו מלחמה שנקרא אצלם בשפה הפשוטה, יש לנו פרינציפ. פרינציפ, בגלל שאתה רוצה להרער על עצם קיומי, אז פרינציפ. ותה על זה, מה אתה עושה? לא על אינטרס כלשהו. לא על אינטרס, עצם המציאות. כן. שמערים על הבן אדם, על המלך. ועניין המלחמה הוא להוציא ניצחונו שיהיה כרצונו וחפצו, שזהו עיקר המלחמה, שזה יהיה דווקא כפי שאני רוצה. עניינה להוציא ניצחונות ומלחמה לשלול שלה ולבוס בה זו מלחמה של כוח וגבורה בלבד. ברגע שמדובר על מלחמות מסוג זה, אלה מלחמות קטנות, משקיעים בזה גם כן, בהתאם למה שאני אמור לקבל. אם אני רוצה לקחת שטח בגלל שהיה שם בערות נפט, אבל יהיה לי איזה תפוקה כזאת וכזאת, ואני צריך להשקיע בזה עכשיו כל הערכות של המדינה, זה לא שווה את כל העניין הזה. ומלחמה בכללות, כלומר ההשכלה של המלחמה, האסטרטגיה של המלחמה, הוא להוציא הניצחון שיהיה כפי חפצו ורצונו. אמנם גם זה עניין הניצחון הוא דווקא כשיש מנגד, המונע מעכב, אז שייך ניצחון. מתי שייך עניין של ניצחון? כאשר יש מישהו שמפריע. בפרט אם זה מדובר על מרידה, אז במרידה המלך משקיע את כל העניינים. ובלא מנגד אינו שייך עניין הניצחון כלל. הוא מנהיג מלכותו כחפצו. הנה עם הפרעות, אז הוא מנהיג את המלוכה שלו. אז הוא לא מגלה את התכונה הזאת של העקשנות בקדושה, תכונת הנצח. או אמנם כאשר חפץ באיזה דבר, וישנו מנגד לזה, אז עומד בניצחון. הניצחון הוא נעוץ בעצם הנפש יותר משל כל הכוחות. לכן אתה רואה חבר'ה שחס ושלום, זה בשטויות, כן? עקף אותו, אני חייב לגמור אותו. הוא יורד וגומר איתו, לא יאומר. יש לי שטויות. משום שהוא מתעורר אצל תכונת הנצח והיא נוגעת לעצם הנפש. לא מעניין אותו שישב אחרי זה בכלא. וכל החיים שלו הוא יסבול, הוא יעשה את העניין. זה למעלה מתעבדה, אלא שלצערנו, אלה דוגמאות של שטויות, של שליליות. אבל מכאן ילמד כל אחד כל שכן כאן החומר, עד כמה הוא צריך החלטה פנימית שהוא הולך לעשות את רצון הרבי של תמלך המשיח, לא החשבון השני כמובן, כן? אבל מצידו, לא נוקם ונותר. נוקם ונותר. נוקם ונותר לעניין. לעניין לא לוותר. רואים זה הרבה, צהלנו רב, במצב שלנו היום, כשמגיע איזה מישהו שבא לעשות איזה פיגוע, לא משנה אם היהודי שומע אותו רוצה, לא שומע אותו רוצה, ישר מגיע לו עצם הנשמה. אוקיי. הוא אומר, תכונת הנצח, אז הוא עומד כנגד, ניצחון כנגדו, מציא נכונו. בשביל ניצוח המנגד, הרי מבזבז כל סגולות האוצרות. פרעה. הפרעוש הזה, קיבל את עשרת המכות כבר. הוא היה אמור להיות שבע מעשרה מכות. בני ישראל יוצאים ממצרים, הוא אוסף את כל השאריות של הצבא שלו ושלישים על כולו, פותח את האוצרות, מה שעצרו אבותיו ואבות אבותיו, והוא אומר שהוא נותן את כל האוצרות האלה, ומה יישאר לך? אין לך משפנות בכלל. אין, זה למעלה מטעם ודעת. מוכן לתת את כל הכל. המלאכה שלו רק בשביל שלא ייתכן שהם ירצו אותי כזה פרייר. ברכו לי את זה. אני יכול להגיד את זה גם על אברהם אבינו? שמה? שהוא נתן לאליעזר את כל כספו? לא. למה לא? שם זה לא מצד תכונת הנצח. תכונת הנצח זה כשיש הפרעה. שם זה מצד העניין שכיוון שכל כולי עסוק בשליחות, וכל השליחות זה עניין של היווצרותו של עם ישראל, זה השלב של השליחות הבא. אני בשליחות, והנה השלב הבא זה הזיווג של יצחק ורבקה. אז הוא נותן כל, כמו שלעצמו, כל כולו, מה שיש לו זה בשביל השליחות, אז עכשיו השליחות עוברת שלב הבא, אז מעבירים את כל הכוחות לשלב הבא. אבל זה הקדוש ברוך הוא הכניס אותה הדף אחרינו, רצה להדביע אותה. די, אבל הקדוש הוא כתב את זה בתורה בשביל שאנחנו נלמד דוגמאות של נצח דה טומאה, שאנחנו נלמד מזה נצח דה קדושה. יש לך אוצרות, תעזר אותם, תן אותם להביא את הגולתי. שהם לא יבטרו. פרעה הוא לא מבטל, אתה רואה שכל מה הוא רודף אחריך, לא... עד שהוא יגיע לו את הצרה. אתה לא
עד צורה. שהכניס את כל צור... לכן, כשהוא ניצל, לא נשאר במעד אחד, אחד כן נשאר. בכמוך הבעלים. אז הוא לא עלה בתעתו לחזור חזרה למצרים. היו אוכלים, אין לו הרבה מה לאכול, כולם, אבל היו אוכלים... למה אמרו לו, תשחרר, הוא לא רצה. בשביל ניצוח המנגד המבזבז כל סגולת האוצרות. לכן כתוב שגדולה הייתה ביזת הים מביזת מצרים. החיילים יצאו לקרב, המצרים יצאו לרדוף אחרי יהודים. הגיעו מראש. לא רק זה, העמיסו על המרכבות, ארגזים, שמו, עד כדי כך, חז"ל אומרים, שקישטו את הסוסים שלהם בשרשראות של יהלומים. הם היו בטוחים שזה... כמו אתה עושה ביצים עזובות, אז העם יצא ממצרים בלי, בלי יכולת להילחם, ככה ייקחו אותם. אבל שמו, שפכו עליהם את כל הכסף והזהב. ואלהם כסף. זה היה בשביל ש... רק ייצאו. כן, וכדי להביא את הכסף, בני ישראל. בשביל ליצור מנגד המבזבז, כל סגולת האוצרות דהון יקר נאסף ונקבץ במשך כמה שנים, מדור אחר דור, והשם מעולם לא השתמש בזה לשום דבר. וכמוס וחתום מעין כל רואה, אף אחד בכלל לא יכול להיכנס לשם לראות את האוצרות האלה. הנה בעת ניצוח, ואגב הרב מחויב על כל מילה שהוא אומר כאן. כל מילה שהוא מביא בדוגמה, אז הוא מחויב שהוא מגלה, עוד נעת, הוא מגלה את האוצרות. איזה אוצרות? אוצרות ש... כאלה שנעשו במשך כמה שנים, מדור אחר דור, ושמעולם לא השתמש בזה לשום דבר. אלה הם דברים שהקדוש ברוך הוא מעולם לא השתמש בזה, כאן בעולם הזה לגלות את זה למישהו. וכמוס וחתום מעין כל רואה. אני יכול להגיד גם את הדבר הזה על פוטין, לדוגמה? שמה? פוטין זה תומה, שהוא, אם מישהו נוגע לו בכבוד שלו, במקום שלו, הוא הולך פוטין. לאחוז, סלל השלום, צודק. הנה בעת ניצוח המלחמה, הוא מבזבז כל האוצרות. והוא לפי דמידת הניצחון, הוא למעלה מרצון ועונג. הנה כל עונג הנעלה ונפלא שיש בסגולות מלכותו, באוצרות יקרו, הנה אינו תופס מקום אצלו לגבי הניצחון. בוא הנה, אתה היית מזמן לזמן נכנס, אתה לבד, נכון, היית לבד, נכנס לאוצרות שלך, ורואה אולי, מעין כל רואה כמונה מישהו אחר, אבל הוא עצמו כן ראה. גם הידיעה שיש לך כאלה אוצרות, לא יהיה לך אותם. אין, זה לא בכלל בא לשיקול אצלו. מידת הנצח היא כזאת עוצמתית, כי היא קשורה לעצם הנשמה, שזה למעלה מטעם ודעת אצלו באופן הכי ברור והכי תקיף שיכול להיות בעולם. הוא לפי שמידת הניצחון הוא למעלה מעונג. עוד יותר שגם בסופו של דבר גם חייו משליך המלך מנגד. למעלה מעונג. כן, עד כדי כך שהוא בעצמו נכנס בקשרי המלחמה ומלחם. מלכי ישראל באמת היו עושים את זה. לכן אחאב נהרג במלחמה. כל הבעיה שהוא עשה, אבל תגיד מה שתגיד, הוא נלחם במלחמה, נרג במלחמה. זה קראו לו לבואה. והיושב חייל לתרום בקשת, זה היה נאמן שר צבא ארם, ומשך הוא לא התכוון דה, הוא לא ידע שזה, הם היו מחופשים. הוא לא ידע שזה אחאב, ירה. וזה בול פגע באחאב. ולכן הוא עלה לגדולה, והוא נהיה הרמטכ"ל שר צבא ארם, אחר כך שהוא נצטרע, יש מהמלך שידאג שאצל היהודים יש מי שיכול לרפות אותו וכן, זה לא מגיע חזי וכל הסיפור. אז המלך, מלך אמיתי, דוד המלך יצא למלחמות, עד שיואב אמר לשמוע בוא הנה אתה, שלא תברח לנו באחת המלחמות פתאום, עד שלא נקרא לך משהו, מה יהיה איתנו? אז הוא, רק אז הוא היה יושב, אבל כאשר זה מה שהציווי על מלכי ישראל, לצאת ראשונים למלחמה. יוצא ויבוא. באמת שהוא לעומת זה לא עשה מלחמות שיש לו בו. כי לא היה צריך כבר, כולם השלימו. ועוד יותר שגם חייב משליך המלך מנגד, ומצד גודל הניצחון עומד בעצמו בקשרי המלחמה. ולפי שהניצחון נטוע מושרש בעצם הנפש למעלה יותר מכוחות הגלויים שבנפש, שזה כל עשר הכוחות הרגילים, חוכמה, מבינה ודעת וכו' וכו'. והיינו שהוא למעלה מהאור והחיות שבא בגילוי, ולזאת הוא מפקיר את חייו. וכל שכן שהוא מבזבז את אוצרותיו, את תענוגי המלכים, אם את חייו הוא מפקיר, אז ודאי יודע שכל האוצרות שלו. והסדר בזה הוא בעת המלחמה פותחים את האוצרות ונותנים אותם על ידי שרי הפקידים שהם פקידי החיל. למי נותנים את האוצרות בשלב ראשון? למפקדים.
אבל כדי שהמפקדים האלה יעבירו את זה בסופו של דבר לחיילים, פיתחו נשק חדש. בסופו של דבר למי יתנו אותו? לחיילים שנמצאים בחזית בפועל. בשביל מה פתחת אותו? זה נשק יקר, זה דבר סודי, יש אותו אצל בודדים, אבל אצל מי תיתן אותו? אצל אותם החיילים שצריכים להשתמש בנשק הזה, אחרת בשביל מה עשית אותו? לכן העידוד הגדול ביותר שהמלך מחפש זה איך לעודד את החיילים שלו. זה עובר דרך הפקידים, דרך הפקדים. אבל מי שבפועל עושה את המלחמה זה החיילים. והכוונה בזה הם אנשי החיל, שהם דווקא עושים את הניצחון. והדוגמה מזה יובן למעלה. ישנו גם כן מבחינת אוצר. גם למעלה יש אוצר, ישנם דרגות שהם לא התגלו, גם כל מיני גילויים שהתגלו לעולם, גם הם היו אוצרות, אבל הם כבר התגלו. זה מה שגילה אריזה, גילה בעל שם טוב, וכן הלאה וכן הלאה. אבל ישנם עניינים שעדיין לא התגלו. איך זה מסתדר עם השאלה והוא כותב שזה מלחמת, אם זה מלחמת מצווה, אז למה המלך, בוא נגיד במרכאות, המלך, כאילו, שר הצבא הוא בעצמו לא יוצא למלחמה, אלא החיילים שלו יוצאים למלחמה. הוא יושב בתוך הבודקה, זה לא הצבא היהודי. הצבא היהודי, יואב היה נלחם, היה לא הולך למלחמה עצמה. אז איך לכאורה זה מלחמת מצווה? איך לכאורה המלחמה שלנו לרם קודם זה מלחמת מצווה. אם המלך בעצמו הוא לא יוצא למלחמה, בגשמיות. איפה? כאן בארץ? כן. איפה יש לך מלך? אין לך מלך, יש לך פה... גם הרם קודם זה שזה מלחמת מצווה. מה, להגיד על יהודים? בוודאי, כל יהודי שמגיע ליהודי זה מצווה. אם זה שהמטכ"ל יושב שם בבור ולא נלחם, זה עניין בפני עצמו. יכול להיות שיש לזה לפעמים חישובי חשיבות של הלחימה עצמה, אבל אתה רואה שבמלחמת יום הכיפורים דדו היה על הגדר, היה יצאו לי ממש להילחם. דדו זה היה פשע גדולה. מי זה היה? דדו, דדו. מה נראה את זה היום? גם היום שם. היום גם שהחיילים הולכים להילחם, יש להם כבר מצלמות אלחוטיות שהקמבץ והבמבץ והגמבץ וכל האלה מאחורה יכולים לשבת להסתכל על מסך, להגיד להם ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, GPS, יש היום הכל, מכשיר קשר נורמל, קטן שכזה. ודוגמה זה מזה יובן למעלה, וישנו גם כן מבחינת אוצר, והוא מדה כמוס וחתום, יש למעלה אוצרות אינסופיים. בשנייה הזאת שאמרתי, התגלה עוד אוצר. כלומר, נהיה עוד אוצר. וכל שנייה נהיה אוצר יותר ויותר. כי אין סוף ברוך הוא מאיר, מאיר, מאיר. כל הזמן. זה אורות חדשים כל הזמן. הוא הדבר הכי חי. יוצא ממנו כל הזמן אורות חדשים. אבל כתוב, יפתח לך, יפתח הוויה לך את אוצרו הטוב. וכהבקשה ואוצרך הטוב לנו תפתח. מוצאים שיש בחז"ל התייחסויות לאוצר. ומאוצר מתנת חינם חננו, שהם אוצרות חתומים. בעת המלחמה פותחים את האוצרות שמוסרים אותם על ידי הפקידים. אתה עושה מלחמה? לכבוש את העצר. ועיקר מלחמה? ברגע, לנצח. בשלב האחרון, שלב הסופי, קרב ההכרעה. מה ניתן? קרב ההכרעה, זה הקרב שלנו. וגם אותו כבר עבר. עברנו את הקיטצה, עכשיו אנחנו כבר בקיטבו. הקיטצה צריך להיות קיטבו. ואנחנו כבר, עבודת הבירור מסתיימה כבר. בכל מקרה, עכשיו את האוצרות שנתנו לנו, צריך לממש. למה הוא אומר, אוצרך הטוב, מה עשית טוב? אוצר שבא טוב? כן, אוצרך הטוב, דרך כלל המילה טוב, כשבא לומר שזה בא בגילוי. תביא את האוצר הזה בגילוי, זה אוצרך הטוב. מעשים טובים ומהירים. שמוסרים אותם לידי הפקידים שהם פקידי החיל. אמנם הכוונה הוא בשביל החיל, הכוונה היא בשביל החיילים, לפי שהן הנה המביאים את הניצחון. זהו די ישראל, עם ישראל, רגלי העם הפשוטים, נקראים צבאות השם, לפי שהם אנשי החיל, השם עושים רצונו של מקום לנגד את המנגד, ולהם פותחים אוצר העליון בשביל ניצוח המלחמה לנגד את המנגד. עוד מעט הוא יסביר גם כן קצת על העניין הזה של האוצר העליון. אבל קודם כל שנדע שישנה נתינת כוח עצומה. הקדוש ברוך הוא לא רק לפני ירידת הנשמה לעולם,
אנחנו לומדים כאן בסיום אות י"א שניתנים לכל אחד ואחד מאיתנו כוחות בלתי רגילים למלא את השליחות. מעבר למה שדיברנו קודם, שנשמע לפני ירידתה לעולם הזה, מראים לה את כל מסלול הניסיונות שהיא תצטרך לעמוד בעולם הזה, והיא אומרת שכן, אני אעמוד בזה וכו' וכו'. כיוון שכאן מדובר על תפקיד מאוד ייחודי שניתן לדור שלנו, להביא את הגאולה האמיתית השלמה בפועל ממש, שעל זה הרבה צעק בכ"ח ניסן, הייתכן שמבלי הבט על כל העניינים עדיין לא פעלו. הרבה אומר שזו משימה ברת פועל, אפשר להוציא, אפשר לממש אותה. זה דבר שלא זה משהו, זה רעיון כזה אוורירי שאתה לא יודע איך להגיע אליו. מדובר על משימה מוגדרת שאפשר לפעול אותה. משימה אפשרית. אפשרית, ולהביא את הגאולה האמיתית השלמה בפועל ממש. אז לפני ירדתנו לעולם הזה, נתנו לנו פתיחה של אוצרות עליונים, בפרט אחרי שנולדנו והרבה מגלים את האוצרות העליונים האלה, זה נתינת כוח בלתי רגילה. וזה בעיקר החסידות שרבותינו נוסעים מלמדים אותנו, שעדיין לא התחלנו לממש את כל מה שמלמדים אותנו. הלימוד הזה, מעבר לזה שמספק ידע תורני, הוא נושא איתו עוצמות של אוצר העליון. של אותם דברים שהם למעלה מסדר השלט שלו, למעלה מתאו הדעת, הם מקנים לכל אחד מאחד מהחבר'ה כוחות על להתמודד עם הניסיון הזה של איך להביא את הגאולה האמיתית לשלמה. אבל הרבי אומר מספיק עשרה עקשנים. כי לדרך הטבע, אם יהיה עשרה עקשנים, זה ידביק כבר את כולם, זה מחלה מדבקת וזה ידביק כבר את כולם. ידביק את הקדוש ברוך הוא. אה? ידביק את הקדוש ברוך הוא, והם הוא נדבק. אגב, מה שדיברת מקודם, הזכרנו את העניין הזה, שבלימוד למשל, שם צריך לגלות את העקשנות, את ההתנצחות, עד גבול מסוים, עד הסוף. הכוונה היא שאתה לומד, ולפי הראייה שלך, אתה רואה שההסבר הוא כזה. והוא אומר, בוא הנה, אתה מדבר לא לעניין, מה, אתה לא יודע לקרוא, תסתכל. אתה אומר לו, בוא הנה, אתה למדת הניקוד, אתה תסתכל, ככה אתה מתנצחים, ואסור לוותר בשלב הזה. עד השלב שבאמת מתברר העניין, אם זה על ידי איזה שמביאים ספר של אחד מגדולי ישראל או שוקים של רב וכו' וכו', אחרי שמתברר העניין, אתוואב בסופה. בסופו של דבר מגיעים לאהבה. בתחילה לפני כן מלחמות, אבל אחר מכן בורח כל העניין, משום שזה נקרא לימוד שההתנצחות היא בשביל העניין, היא לא בשביל להראות שאני צודק או אתה צודק. ברגע שזה גולש לפסים, אם אתה צודק, תברח מהעניין, זה לא בשבילנו. כן, אדוננו, מורנו, רבנו, בן שחרר, בואי.